40 שנה שלא נגעתי במתקות, מהר מאוד נתפסו לי כל השרירים, שלא לדבר על זה שהזעתי כולי, והדופק בכלל... מה זה חמודה? תודה רבה. מיכל באותו זמן, בטלפון כל הזמן הייתה מסדרת כל הענייני העולם, ואני משחק עם רז מתקות ומזיע. בשלב מסוים היא ביקשה שאני אשגיח על גיל, כי הגענו למתקן שהוא הכי אוהב. מה אני אגיד לכם? מגדל מפלסטיק בגובה של 3 מטר. הילד היה מטפס על המגדל וקופץ ראש לאדמה. ואני צריך לרוץ מסביב למגדל ולתפוס אותו באוויר. ומיכל מדברת בטלפון. היא בטוחה, אם 5 הקודמים לא הגיעו לאדמה, גם השישי לא יגיע. היא הייתה בהיריון, אז אימו, זה עוד לא... זאת לא היה בחוץ. זה גם לקח איזה שעתיים, אני לא אגיד לכם איך אני נראיתי אחרי זה. עוד עם הבגדים, לא היה לי הרבה בגדים עוד מהטיול. הקיצר, שרדנו גם את החנות וגם את המתקן הזה. וחזרנו הביתה. אז מה, מקלחת, מלוכה? מה פתאום? עכשיו עושים גלידה. אני לחרדתי נזכרתי שלא קנינו את המתקן במחלקת מוצרי חשמל, אלא זה עובד על סוללה. תוצרת ישראל, אני הסוללה. אתם צריכים להבין מה זה מתקן כזה מפלסטיק. מכניסים בפנים שמנת מתוקה וכל מיני חומרים, ואני צריך לסובב ידית. שעל פי הוראות היצרן, אחרי 20 דקות זה אמור להיות גלידה. אחרי 1.5 שעה, הילדים